שלום, שמי דוקטור איליה בר, ואני מנהל את המרכז הרפואי לפוריות, המעניק את כל מגוון טיפולי הפוריות. המכון הזה קיים מ-1997. אני עוסק בתחום הזה מ-1985. שיטת העבודה של המכון היא בירור מדויק ורחב כמה שאפשר אצל שני בני הזוג המעוניינים בהבאת ילד. הבירור הזה מתפרס על כשני מחזורי וסת של האישה, כלומר שני חודשים. הטיפול מתמקד בכל הבעיות שהובחנו במהלך המחזור הבירור, כך שבעצם אנחנו מצליחים לגרום להיריון מוצלח במינימום מחזורי טיפול. אנחנו מבצעים טיפולים של גרימת ביוץ, הזרעה תוך רחמית, הפריה חוץ גופית, תרומת ביצית, פונדקאות. כל הטיפולים מלווים בתמיכה רגשית, כאשר המטרה היא יצירת הריון תקין לקראת לידה תוך 2.5 טיפולים בממוצע. זוג שפונה לעזרה, פונה לעזרה בגלל שמתקשה בלהביא ילד לעולם. מבחינתנו אנחנו צריכים לעשות את הכל כדי שהמטרה תושג במינימום זמן, במינימום מתחים נפשיים ובמינימום נזק לזוגיות של אותם אנשים שפנו לעזרתנו. מה שאני הכי אוהב זה את הטלפון שאני מקבל, היום זה וואטסאפ, עם התמונה של הילד שרק עכשיו נולד. בעיית הפריון היא הבעיה מספר אחד של המאה הנוכחית. אנחנו נעשה את הכל בשבילכם כדי להביא ילד לעולם בדרך הכי מהירה והכי יעילה שרק אפשר.